רואים את הוולבו הזאת? היא אחת מ-1,000 מכוניות שהשוודים מכרו לצפון קוריאנים לפני 43 שנה. השוודים לא קיבלו על זה את התשלום עד היום, אבל הם ממשיכים לשלוח תזכורת, פעם בחצי שנה. בכל זאת, מדובר בחוב של יותר מ-300 מיליון דולר. והצפון קוריאנים? אוקיי. ולמה אני מספרת את כל זה? א', כי יום אחד הקוריאות כנראה יתאחדו, והחוב על הוולבו יהפוך להיות גם החוב של דרום קוריאה. וב', כי שוודיה משחקת היום מול דרום קוריאה. אנחנו רוצים לבדוק מי מהן תנצח מחוץ למגרש. הבום בפריים? שתי המדינות לא כל כך טובות בכדורגל, אבל הן נחשבות למעצמות בתחום הפופ. השוודים נתנו לעולם את הקרדיגנס, אייס אוף בייס, בוקסט ואבא האגדים. מצד שני, איך לומר, הם כבר לא כל כך רלוונטיים בסצנה העולמית. קוריאה הטרידה את העולם עם גנגם סטייל, היא גם מייצאת את הקיי-פופ, שהוא אחד הסגנונות המצליחים בעולם. הנוסחה פשוטה, מנגינה קליטה, מילים פשוטות, אנשים יפים שיודעים קצת לשיר וקצת לרקוד. מגיע להם פרגון. זה קוריאה. לקטגוריה הבאה. שוודיה ודרום קוריאה נמצאות שתיהן במועדון המדינות הכי עשירות בעולם. אבל אתם יודעים מה אומרים. קוריאה אמנם מובילה בלא מעט תחומים, מדע, כלכלה, תרבות, רק שהקוריאנים עובדים קשה מאוד כדי להגיע להישגים שלהם. למשל, תלמידי תיכון רבים נשארים ללמוד עד 11 בלילה, ועובדים רבים בקושי רואים בית. רק לאחרונה קיצרה הממשלה הקוריאנית את שבוע העבודה מ-68 שעות ל-52. התוצאה? שיעור ההתאבדויות שם הוא מהגבוהים בעולם. בדוח מדד האושר של האום ל-2018 הגיע דרום קוריאה רק למקום ה-57. אושר באלף. ומה עם שוודיה? החורף לא נעים שם, ויש גם את מרגוט וולסטרום. אבל המדינה הסקנדינבית נמצאת במקום התשיעי במדד האושר העולמי. רק שני מקומות לפני ישראל. תשובה ברורה, לא? ועכשיו... 20% מהגברים בדרום קוריאה מתאפרים על בסיס יומיומי, ומהווים חלק נכבד מהכנסות תעשיית הקוסמטיקה לגברים בכל העולם. דרום קוריאה היא אחת המדינות המובילות בניתוחים פלסטיים. לקוריאנים יש חיבה משעשעת לקאקי. אפשר למצוא שם בובות, מחזיקי מפתחות, עוגיות, בצורה של... גללים? צועה? איך להגיד את זה? להגיד כאילו עוד פעם קאקי? בצורה של קאקי. טעם הגלידה האהוב על השוודים הוא ליקריץ עם מלח. כבר עדיף קאקי. כל שנה ב-1 באוגוסט חוגגים השוודים את פסטיבל הסרטן, שבו הם אוכלים מלא סרטנים, מיובאים, כי אין להם, כולם מתו במגפה ב-1907. הסרטנים, לא השוודים. מי שתורם דם בשוודיה יכול לקבל דיווח אם הדם שלו הציל חיים של מישהו. עובדות לא חשובות, קוריאה מנצחת, 2-1 לקוריאה. זוכרים את הוולבו מתחילת הסרטון? הוא מביא אותנו לקטגוריה הבאה. לשוודיה יש תעשיית רכבים עבר מפואר ומותגים מצליחים. אבל בעקבות המשבר הכלכלי ב-2008, רוב יצרניות הרכב המקומיות נמכרו לחברות זרות או פשוט נסגרו. קוריאה לעומת זאת... פשוט תסתכלו על הכבישים. נוקאוט לקוריאה 3-1. אוקיי, גם הקטגוריה הזאת די ברורה לקוריאה, שאוכל טוב יותר. הלאה. בגלל האקלים הקר, האוכל המסורתי בשוודיה מבוסס בעיקר על בשר, ירקות, פירות יער והרבה דגים מהים הצפוני. יש להם מטעמים כמו הפיתוי של יאנסון, בתרגום חופשי. זה סוג של פשטידת תפוחי אדמה עם דגים מוחמצים. מפתה את יאנסון. יאנסון, הכנתי לך הפיתוי של יאנסון? ריינסקאב, שהוא בשר ילי מטוגן. הרינג, בכל צורה אפשרית. וגם המאכל, כנראה המסריח בעולם. הרינג מוצס. קוראים לזה סורסטרומינג? קוראים לזה סורסטרומינג, ואוכלים את זה על מצה שוודית עם ירקות. לא שוודית, הבחורה. מצה שוודית. הוא כל כך מסריח שפותחים אותו רק מחוץ לבית, אם בכלל. המטבח הקוריאני לעומת זאת מגוון ועשיר מאוד, ויש לו לא מעט מעריצים מסביב לעולם. אבל גם לקוריאנים מנות שאיתם זרים מתקשים להתמודד. ואני לא מדברת על קימצ'י, שזה המאכל הלאומי שלהם בצורה של ירקות מוחמצים. מנות כמו בושינטנג, שהוא מרק בשר כלב. ביונדגי, גלמים מעודים של תולעי משי. גולם, מאדים אותו. אבל אתה אוכל עובר של פרפר. ולמרות כל המוקשים הפוטנציאליים באוכל הקוריאני, אי אפשר להתעלם מהאושר הקולינרי. קוריאה לוקחת, 4-1. לא נעים להגיד, אבל אני חושבת שזאת התבוסה הכי גדולה שהייתה לנו עד עכשיו. מזל טוב, קוריאה. מצטערים שוודיה. תודה על הריהוט.